והקרב לפני אדוני. ואל בני ישראל תדבר לאמור, יחוס יעיר עזים לחטאת, והרגל וחבס בני שנה תמימים לעולם, שובי לשלמים לזבח לפני אדוני ומלחה בבלה בשמן, כי היום אדוני נראה עליכם. ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה, ויעמדו לפני אדוני, ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, ויראה עליכם כבוד אדוני. נסתפק בפסוקים הללו רבותיי, ויהי ביום השמיני, אלה ימי המילואים, שאהרון משה רבנו שימש ככהן גדול בבית המקדש. ומה כתוב פה? אומר רש"י, שמיני למילואים הוא ראש חודש ניסן שהוקם המשכן בו ביום ונטל 10 עטרות השינויות בסדר עולם. קח לך עגל בן בקר, להודיע שמכפר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה על מעשה עגל שעשה אהרון הכהן, העגל אשר עשה אהרון, כאן אהרון הכהן מביא עגל ומכפר על מעשה העגל. זה מה שנקרא תשובת המשקל. אתם יודעים מה זה תשובת המשקל? תשובת המשקל במה שחטא, בוא יתקן. אדם שחטא בממון, יתקן בממון. היה גנב, יעשה הרבה מצוות בממון שלו. אדם שחטא, כל חטא שעשה, יעשה תשובת המשקל. זה כנגד זה ברא אלוקים. אהרון הכהן, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו במה שחטא, בוא יתקן. יצא עגל? תקריב עגל. ואחר כך יש לנו שאהרון הכהן אומר למשה רבנו, כזה, קרב אל המזבח. מה כתוב פה? ויאמר משה לאהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ותולדתך וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני. מה זה קרב אל המזבח? אומר רש"י, צריך להגיד לו. אומר רש"י שהיה אהרון בוש וירא לגשת. אני עשיתי את העגל, אני אקרב למזבח, אני ראוי בראש של העולם, אני חטאתי את עם ישראל. שזה לא ככה באמת, הסברנו כבר מה היה שם. אבל הרגשה פנימית, פה הנה, יצאת הקלה על ידי. אמר לו משה, למה אתה בוש לכך נבחרת? מה זה למה אתה בוש לכך נבחרת? במילים פשוטות, בפשט הפשוט אפשר להסביר מה אתה מתבייש, לכך נבחרת, אתה אהרון הכהן, השם בחר אותך, אתה הכהן הגדול, זה העבודה שלך, מה אתה שואל שאלות? אבל אני רציתי לומר אחרת, למה אתה בוש לכך נבחרת? למה אתה בוש? בגלל שאתה מתבייש, בשביל זה נבחרת. רבותי, אדם שמתבייש, על זה הוא זוכה להיבחר להיות קדוש השם. הגמרא אומרת, כל העובר עבירה ומתבייש בה המוחלין לו על כל עוונותיו. אם אנחנו נדע רבותיי מהי מעלת הבושה, חז"ל אומרים כל שאין לו בושת פנים, איך הוא נקרא? עז פנים לגהנם ובוש פנים לגן עדן, נכון? כל מי שאין לו בושת פנים, אוי ואבוי לו. אומרת הגמרא על הפסוק, למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו, זו הבושה. דעו לכם רבותיי, מהבושה אדם לא חוטא. אדם שמתבייש הוא לא חוטא, כי יש לו בושה. אבל עז פנים, איך הם קוראים לזה היום ברחוב, לא רואה בעיניים. אז תיקח כלב הנחיה. מה זה אתה לא רואה בעיניים? קח מקל, מה אתה עיוור? מה זה לא רואה בעיניים? מה הביטוי המטומטם הזה, שהיום זה נהפך לביטוי של גברים? אני לא רואה בעיניים. מה קרה לך? נראה לך הוא רואה בעיניים מישהו? הוא לא סופר אותה ממטר. הוא לא רואה אותך ממשבצת של דף חשבון. זה מראה על אדם גדול? זה מראה על אדם טיפש? זה מראה על אדם חסר אחריות? זה מראה על אדם רע מהללים שהוא מסוגל גם להרביץ להורים שלו? הוא מסוגל להיות כפוי טובה? מה זה עז פנים? עז פנים זה אחד שמסוגל לבוא בפרצוף שלך אחרי שעשית לו טובה והופך לך את הקערה על פיה. הוא כפוי טובה, הוא כופה את הקערה והופך אותה. בואי נא, איך יכול להיות? אני עשיתי לך טובה. לך הביתה, לא רואה אותך בכלל. אתה עשית לי טובה? אתם מכירים את הפרצופים האכזריים והרעים האלה? השם יצילנו. זה הרי מה שקורה גם עם הערבים האלה. זה הבני דודים. אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. מה הם עושים לנו היום? בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך, אשרי שיוחז וניפץ אתו עלייך אל הסלע. אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. רבותיי, אנחנו אכלנו אותם, השקינו אותם, השמנו אותם, הם מקבלים תקציבים, הם מקבלים פה עבודות.
הם חיים פה. הם חיו בתוך, בתוך, בתוך גוש קטיף, הם קיבלו מאנשים אוכל, נתנו להם לעבוד והם רצחו את הבעל הבית שלהם. ארורים, רבותיי, משלם רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. אנשים שאין להם בושה בפרצוף. הוא יכול לאכול אצלך בבית, רבותיי, בבני ברק, אני לא אשכח לפני 25 שנה. סיפור שהם זעזע. היה ערבי אחד, היה עובד בחנות ירקות ברחוב חזוניש. מי שמכיר את החנות הזאת, היא חנות גדולה, ענקית שם, הכי גדולה, שעומדת ברחוב חזוניש. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, עבד שם ערבי. רבותיי, אנשים לא האמינו. הוא עבד שם במשך 20 שנה בחנות הזאת. הוא היה עולר לאנשים הביתה, מביא להם את המשלוחים, אוכל, שותה, נותנים לו קפה, הכל. רק שכחו לשים לו סם המוות. יום אחד הוא הלך ועשה פיגוע שם, אבל התבלבל לו החוטים, מהשמיים בלבלו לו את החוטים, כי הוא לא שם לב, הוא בבני ברק המשוגע הזה, יש שם מלא תורה. התפוצץ עליו, עפו לו הידיים, עפו לו הרגליים. בקיצור היום, הוא ממש קטן. אתה רואה ראש, בטן, וזהו. רגליים אין, ידיים אין, לא יודע אם נשאר ממנו משהו. אבל אני החלתי לו שיעריך ימים ככה, שיסבול. שלא ימות, שיסבול, שישאר ככה, כמו קבב הוא נראה. זה רק על שיח וזה בסדר. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אבל תראו איזה רוע. אתה אוכל פה, אתה שותה פה, אתה רואה את הילדים, הם נותנים. מה רצית לעשות? מה רצית לעשות, רשע? אבל אתה אדם שהוא עז פנים, זה האדם הכי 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 מכוער בעולם. אדם שהוא עז פנים זה בדרך כלל אדם צבוע. יזהרו מן הצבועים, וזה מה שקורה איתם. לש, לש, אתה שומע דיבורים. אתמול אמרו הפסקת אש, והיום זה נהיה לש. והיום לש, והיום אש, ואתה לא יודע כבר לאיפה הולכים. רבותיי, בלבולי מוח. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אני, בתור אדם, לא אלמד מהם. אני לא אלמד מעזי פנים ומעזות פנים. אנחנו מתפעלים בתפילה מעזי פנים, מעזות פנים, מאדם רע, מיצר רע. עז פנים לגנם. לדעת להיות ביישן, רבותיי, זה לא חיסרון, זה מעלה. עם ישראל, יש בהם שלוש דברים נפלאים. עם ישראל הם ביישנים, והם רחמנים, והם גומלי חסדים. אשרי הגבר אשר מילא שפתו, עד השפתו מהם, גבר ראשי תיבות גומל חסדים ביישן ורחמן. אבל יש אדם שחסר לו בורג, חסר לו ביישנות, רחמנות וגמילות חסדים, גם חסר לו בורג במוח שלו. מי שיהודי, התכונות הבולטות אצלו זה הבושה. התכונות הבולטות אצלו זה הרחמנות. הגמילות חסד. אנחנו רחמנים. אנחנו עם ישראל, רבותיי, עם רחמן, רחמנים בעיני רחמנים. וזה צריך לדעת, רבותיי, שהמידות האלה בונות אותנו בתור בני אדם. לעולם יהיה אדם. אדם ישון הדמה לעליון, להיות דומה ליוצרי. להיות דומה ליוצרי ולהתרחק מיצרי. לשמוע מה ישמע, מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום עבדו. להיות אדם טוב. ולהיות בעל חסד, והחסד מתחיל מהבית שלך, תלמד, קודם כל אשתך והילדים, תעזור להם שהם צריכים אותך. אשתך צריכה עזרה, תעזור לה. כי תראה, חמור שונאך רובץ תחת מסעו. אמר אחד הגדולים, אפילו חמור התורה ציוותה לעזור לו. אשתך לא כל שכן? אשתך לפעמים קורעת תחת הנטל. יש גברים שלהם גאווה, יש להם עזות פנים. יעזור לך? למה אני אישה? שמה התחתנתי איתך? תעבדי! תגיד לי, מה קנית פטמה? מה קנית סוסה? מה קרה? שים יד, יחמר! אתה לא מתבייש? אבל מישהי אחרת תגיד לו, בטח, בואי, בואי! מה אתה מחפש? אם סוחן בעיני, יא טרונצ'ו? מה אתה מחפש? זה אישה, מה אתה עוזר לה? אתה פשוט שקרן. אתה לא בעל חסד, אתה בעל חסר, יש לך חיסרון בראש. אתה פשוט לא מבין, זה אשתך. הלו, זה האמא של הילדים שלך, תעזור לה. אתה לקחת אותה בברית הנישואין ושיקרת אותה. אמרת לה, I love you. אני אוהב אותך. אתה חיים שלי, שרת באמבטיה, שרקת. איזה שריקות. אחרי החתונה אתה שורק על המסית, אתה שורק לה על המוח, אתה שורק לה. למה? למה אנשים מתהפכים אחרי החתונה? אני לא מצליח להבין את הדבר הזה בחיים שלי. כאילו אחרי החתונה נהיה לו איזה אויב שקוראים לו אישה. הלו, בת בריתך, אם מישהו היה לוקח אותה, היית מתאבד. מה קרה עכשיו? עכשיו אתה מוכן להתאבד בשביל שמישהו ייקח אותה. למה ככה? למה? חסר לנו בהכרת הטוב, אנחנו עזים. לא טוב, אחים יקרים. צריך בושה, תתבייש מאשתך, כן. צריך אדם להתבייש גם מאשתו.
כן, האישה צריכה גם להתבייש מהבעל שלה, זה בדיוק גם כן אותו דבר. לפעמים גם האישה לא מעריכה את הבעל. הלו, הוא הלך לעבודה בשבילך, הוא שבר את העצמות שלו. בשביל להביא אוכל הביתה לילדים, הוא עושה חסד. חסד? לא, לא, מה חסד? יש נשים כאלה, גם עזות פנים. חסד? הוא התחלתי להביא ילדים שיש יביא כסף. הלו, גברת. אתה רוצה לשמוע מה חזל אומרים? לא, מה את אומרת תומבך כמוך? שמי מה אומרת התורה? מה אומרים חזל? אומרים חזל, אשרי עושה צדקה בכל עת. מי זה עושה צדקה בכל עת? שואלת הגמרא, מי זה אנשים שעושים צדקה בכל עת? מה, כלום? כלום זה האם. כלום אפשר לו לאדם לעשות חסד בכל עת? ראיתם אחד עומד ככה מהבוקר עד הלילה, מוציא כל רגע שקל, שם בצדקה. תגיד לי, מה אתה גיגוש של מכונה? מה אתה עושה? מה זה הקשקוש הזה? אין דבר כזה, נכון? אומרת הגמרא, מי זה? זה המגדל את בניו ובנותיו הקטנים. אדם יכול להגיד לבן שלו ולבת שלו, לך, תהיה כמו ערבי, לך עם כנסיים קצרות, חנונה באף, תעבוד, תביא כסף. לא, אין אוכל. אז שבעלך הולך לעבודה, אבא הלך לעבודה, ישוב, ימצא את הנשמה. את יודעת את זה? שאבא הלך לעבודה והוא שב, ימצא את הנשמה, והוא יושב על הספה והוא נהנח. אז את תגידי לו, יאללה, נו, כאילו רק אתה עבדת. זה לא יפה, זה חוצפה, להגיד לו, בעלי, עבדת קשה, אתה צריך, אתה רוצה לאכול, אתה רוצה תה, וואי, איזה, שם ישמור אותך, איך אתה, כל הכבוד לך, איך אתה תורח למען הבית. אנשים חושבים שזה הפוך, שאני אגיד לו כמה הוא כלום וכמה הוא לא עושה, אז הוא ממילא ירצה לעשות, זה כזה שקר, זה בדיוק הפוך, תעריך את מה שהשני עושה, ריבון העולמים, אתה תעריך אותה. היא תעריך אותך, הבית יקבל עיצוב, הבית יתייצב, הבית יהיה פה על בניין אמיתי, בניין עדי עד. שאלו פעם את הרב, רבי מלובביץ' עליו השלום, סרטי הגן עלינו ועל כל ישראל, שהיה קודש קודשים, תלמיד חכם מפחיד, מבעית בשכלו. שאלו אותו הרב, מה זה בניין עדי עד? מברכים את החתן, בטח שמעתם את הביטוי הזה. יהי רצון שתזכו לבניין עדי עד. מה זה בניין הדעת? ענה להם הרב, צריכים להבין שהבניין צריך להיות הדעת, לא להפסיק לבנות הדעת. כל החיים תמשיכו לבנות. שכאלה חושבים, התחתנו, זהו, בנינו, תראות, ביי. שמתי את הבת, יש לי בניין. לא. הבניין הוא עדי עד, כל יום תבנה עוד נדבך, תבנה אצל אשתך, עוד לבנה בתוך הבטן שהיא תאהב אותך, עוד הערכה, עוד מילה טובה, עוד פרגון, והיא קנה ללך, בעלי, מקבלים דן מן דן, היא עושה בשבילו ועושה בשבילה, היא מעריכה אותו ומעריך אותה. לא היא מקללת, חס ושלום ומקלל, השם יצילנו. אישה צריכה לדעת, גם אם בעלה עשה לפעמים איזה משהו לא טוב, אל תחזירי לו. איך כתוב באשת חיל? גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. מה זה אומר? אשת חיל מי זאת? גמלת הוא טוב. מה היא מחזירה גמול הבעל שלה על מה? רק על הטוב. אבל רע, תחזירי לו רע. זה אני לא מחזירה. גמלת הוא טוב? מתן? מה אני אגמול לו חזרה? את הטוב אבל לא רע. רע אני לא גומלת. אני לא מתנקמת. גם הגבר צריך ללמוד את זה. גם אם אשתך עשתה משהו לא טוב, תדון אותה לגב זכות. רבותיי, כשאנחנו נגיע ליסוד גדול של חסד, חסד מתוך חסד, לא חסד מתוך אינטרס. אם הוא מתוך אינטרס, הוא כבר לא חסד. חסד שיבוא ממקום של חסד. רחמנים וגומלי חסדים, החסד יבוא מתוך רצון לעזרה אמיתי, מתוך השתתפות ונסיעה בעול השני, מה שנקרא נושא בעול עם חברו, זה אחד השאלות ששאלו את האדם לעתיד לבוא. נסעת בעול עם חברך, לשאת בעול עם חברו, רבותיי, החבר הכי טוב שלך בעולם זה אשתך, תלמד את זה. יש אנשים, קודם כל החברים, בסוף אם יישאר זמן זה האישה. לא, אשתך זה קודם כל החברה הראשונה, זה החברותה, ואם יש זמן אז אולי גם החברים עם אשתי תיאשר ויפריע לה. אתם יודעים כמה בחורים מאבדים את הבית שלהם בגלל החברים שלהם? יש לכם מושג? אני חושב ש-80% מהגירושים זה בגלל חברים וחברות. כן. יש כאלה הכי מצחקים, הוא נשוי ויש לו ידידה. הוא אומר לאשתו, אני הולך לידידה שלי. מה ידידות משכנותיך?
משוגע. יש חי אישה, יש חי דידה. מאיפה הבאתם את המילים המשוגעות האלה? מאיפה העולם המשוגע הזה? תגידו לי אתם. אנחנו נפלנו על השכל שלנו. אחים יקרים צריכים לדעת שהמעלה של הבושה זה לכך נבחרת. דע לך בן אדם, אתה נבחרת דווקא בגלל הבושה שלך. לא למרות הבושה, בגלל הבושה. אדם שבישן זה מעלה, זה לא חיסרון. ברחוב קוראים לזה חיסרון. מה אתה בישן? מה אתה לפלף? יאללה. אז פנים לגנם. אדם שהולך בעזות רבותיי, זה אדם שמסוגל לעשות כל עוון ועבירה בלי פחד. הוא לא מפחד, הוא לא עושה חשבון אף אחד. הוא יכול לעשות מעשים עזויים. איי, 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 כל כך כאב לי הלב היום לשמוע. הנה, סיפר לי אוריאל שמשמע אותו שהוא ראה שאותו בחור שסיפרתי לכם לפני כמה זמן, חודשיים זה היה, דיאל תורתי, עליו השלום, שנרצח, בסוף פענחו את הרצח, ובסוף מי זה היה? החברים שלו. רצחו אותו בתוך הבית, באמבטיה, הם שיספו לו את הגרון עם בקבוק. הם שמו את הגופה שלו בתוך פח זבל בסקית. אתם תופסים? עזות פנים, חבר שלו. אם זה חברים, אני מאוד מאוד, מאוד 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 משתדל שלא יהיו לי חברים. זה חברים? חברים שלו, אויבים שלו. אויבי איש אנשי ביתו. לזה אנחנו מצפים. אני כרגע, לפני רגע, מדבר על ערבים, ופה אני שומע שיהודים עושים כך, אני אומר לכם את האמת, אני הייתי בטוח בהתחלה שרק ערבים עשו, זה רק ערבים, יהודי עשה ככה. הגענו למצב שאנחנו כערבים, אין זה אלא שיסרנו מעל פנינו את מעטי הבושה, את מעטי החסד ואת מעטי גמילות החסד, את מעטי גמילות החסד ואת מעטי הרחמנות. זה לא יאומן כי יסופר. רבותיי, היום הרחוב דוגל ברוע, באכזריות. המכות היום הן מכות על מנת להרוג. אני אומר לכם, פעם היה מכות רבים, נגמר, פנס בעין, עושים סולחה להתראות. היום המכות על מנת להרוג, ואם לא הרג אותך היום, חכה לך בפינה שהוא יהרוג אותך, הוא לא ירגע. זה החיים היום, אל ש... וזה מאיפה לומדים את זה מהסרטים? אינטרנט, סרטים, משחקים, הכל על מכות, הכל על הרג, הכל על חורבן. תגידו לי, אחים יקרים, יישאר לילד הזה, המסכן, הקטן הזה שיושב כל היום ככה, יישאר לו טיפה של בושה או רחמים בגוף? אני מתערב לכם שלא. רצחנו לו את האופי היהודי, רצחנו לו את האופי, אל תשגרו את עצמכם. חברים, אל לא נשגר את עצמנו, זה שקר. משקרים בנפשנו, הילד הזה מסכן, מה יעשה הנער ולא יחטא? זה מה הוא רואה בוקר, צהריים וערב, מכות, מכות. אמרתי לכם פעם, לך לחנות של, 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 של צעצועי ילדים. תגידו לי מה יש לילדים, איזה בובות יש לבנים. כל בובה עם בוקסים, עם סכינים. בואי נה, מה נהיה פה? מה נהיה פה? הכל עצבים, הכל גריזות. משחקים במחשב זה הכל בוקסים ויריות ופצצות ואטומים. בואי נה, לאן אנחנו הולכים? כולם רוצים להחריב את העולם, אני לא מבין מה קרה, כל כך רע פה. למה? אדם לאדם זאב, כולם רוצים לנשוח פה. מה קורה פה? אנשים עושים עקיצות. אין להם בושה בפרצוף. רבותיי, אני אספר לכם סיפור. אחד היה בשכונה שלנו, עשה סיבוב על אברכים. אם אני אספר לכם שהוא לקח, שנספר לכם שהוא לקח 60 מיליון מאברכים, מאנשים שחסכו כסף לקנות בתים לילדים שלהם, 60 מיליון, אני מדבר לכם בקר, ככה הוא לקח. עשה איזה חלטורה, עבד על אנשים שהכסף שלהם מתרבה, ששאלו אותו, איך עשית דבר כזה? אתם יודעים מה הוא אמר? לא, בלי למצמץ, הוא מדבר לך ככה. אני זאב, רואה כבשים, אני טורף. שמעתם? בלי למצמץ. אתם יודעים מה אני מדבר לכם? חתיכת חלאה, מושחת. יש פה אנשים שהוציאו את הכסף, הזה, זה מהפה שלהם, מהאוכל של הילדים שלהם, לחסוך להם שיום אחד יחתנו אותם. יש אנשים שחסכו פה כסף לקנות לעצמם בית שאין להם. רצו שיתרבה כדי, ואתה באת ועשית כאן? מה זה? שום בושה. שרבותיי, וזה היום הופך, זה נהיה טרנד. מי שחזק, תראו, תשמעו את המילים של אנשים. מי שחזק, שורד. מילים של גויים, מילים של כפירה, מילים של... תגידו לי יותר, רבותיי, לאיזה עולם אני נכנסתי פה? מה אני נמצא? איפה אנחנו נמצאים כאן? כל אחד רוצה איש את רעהו חיים בלעו. למה? איפה העולם היפה והטוב? העולם המחייך שהיה פעם עם האנשים התמימים והפשוטים שלפני 30, 40 ו-50 שנה. אתם יודעים, איזה יופי היה כאן. מי הרס את העולם?
שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, זה הכל המדיה התקשורתית המטורפת הזאת, זה הטלוויזיה וזה האינטרנט וזה כל, כל המשחקי אייפון וכל הזבל הזה. רבותיי, אנחנו הולכים, תדעו לכם, לקראת חורבן, חס ושלום. המצב הזה הולך ונהיה יותר מטורף מיום ליום, מיום ליום יותר מפחיד כאן. ואף אחד מאיתנו לא עוצר שנייה לחשוב. איפה הבושה שהיו את הילדים פעם? ילד היה מסוגל להסתכל לבן אדם מבוגר ממנו על בעיניים? היום זה רק ככה. חפף, חפף, חפף לפי שאני חנג'ר אותך. ככה הוא מדבר. הוא לא רואה אותך בכלל. הוא לא רואה אותך מסנטים, כלום. ילד קטן, אין לו בושה. שאלו את המבוגרים שביניכם, מי יעיז פעם לדבר עם בן אדם מבוגר בלי לעשות ככה? העיניים שלו בתוך הרצפה. מי יסתכל לאבא שלו בתוך העיניים? גבר היה עושה ככה. אבא שלך נותן לך מבט, מהמבט היית בורח למיטה ובוכה. עושה לך אחד כזה, היום תעשה לבן שלך ככה, עושה לך... מה קורה? כאילו מה, מי אתה? החוצפה יסגה, זה כתוב בזמן המשיח, החוצפה יסגה. חוצפה תגדל ותגבר. רבותיי, אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת, זה מצב נורא והיום. אבל לפחות אנחנו בואו נלמד את הילדים שלנו ואת עצמנו. לא להיות כפויי טובה כלפי האישה, כי הבן רואה אותך. אומר, מה, בלבלת המוח, תראה איך הוא מתנהג לי, אמא. אני רואה אותך אם חבשת לו, אני רואה אותך אם מתכוננת לקראתו שיבוא מהעבודה מכינה לאוכל. והוא בא, נו, עוד פעם עשית את האוכל הזה! איזה, בן מלח, אין זה אלה כפר על הידיים של אמא שלי, את. יו, איזה רוצח אתה. אתה רוצח! אתה רוצח! אתה צריך להגיד לי שחד שמי, אין אישה בעולם יודעת לבשל כמוך. ואתה לא משקר, יכול להיות שאין לך כדך לבשל כמוה, על הפנים כזה, אף אחד לא יודע. אבל אמרת את האמת, לא שיקרת. אין אף אחד יודעת לבשל כמוך. בחיים לא יכול לדבר כזה שנביא אסדו לאישה כל כך בשר יקר ולעשות אותו כזה על הפנים, אין מצב כזה. אבל אין כמוך, מה באמת, בטח, מה קרה לך? כזה אסדו? אפילו אחשוורוש לא הביא לי, לבשתי. אין כזה, אין, לא היה ולא לא הווה ולא יהיה, אין. אבל תלמד להיות גם שחקן, רבותיי, נלמד גם להיות שחקנים, וגם האישה מבחינתה אותו דבר. בעלך הלך לקניות והביא בדיוק את כל מה שלא צריך. ומה שצריך הוא לא מביא. אתם יודעים כמה זה מעצבן? יש לכם מושג כמה זה מעצבן, אתה הולך, משקיע זמן, נכנס לקניות, ממלא עגלה, בא הביתה. כל החיים תהיה אותו דבר. מה עם זה, ומה עם זה, וזה לא קנית. כרגיל, תמיד אתה שוחר. אתה יודעת מה עשית לבעלך? ברקס. אני יותר בחיים לא אקנה לך, תמותי, תקני לבד. אתם הבנתם איך זה נראה? זה נקרא כפיות טובה. הוא הלך, הוא טרח, עד שהוא מצא חנייה, אצלנו, כמעט הלך מכות עם מישהו על החנייה, עד שנכנס פנימה, עם השקיות, פתאום נקרא לו שקית אחת, וזה נפל לו על המדרכה. אתם יודעים כמה בעיות יכולים לעבור, יכול לעבור בן אדם, תחשבו כמה פעמים. הוא יצא מהאוטו, הוא נכנס לקניות, הוא שם בעגלה, מהעגלה לשקיות, מהשקיות לאוטו, מהאוטו, להוציא מהאוטו, לעלות במדרגות, ולרדת, כל זה איננו שווה לי? מה, את המן? מה נהיה? תודה! קודם כל תודה! אחר כך, פסאי, איי, איי, מה קרה? על הכל הכבוד לך, אבל תראה. עזוב, עזוב, אני כבר אסתדר. אני כבר אסתדר! זה נקרא התחשבות, זה נקרא נושא בעוד עם חברו, זה נקרא אחד שמעריך. זה אחד שיואבו לעשות למענו דברים. מתי? בואו נהיה בני אדם. זה מכוער להיות בעל חיים. זה מכוער להיות אכזרי. זה מכוער להיות כפוי טובה. זה מכוער לא להיות גומל חסד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהמעלה של אדם כאדם הוא בהידמותו לבוראו. הוא לדבקה בו. כך כתוב בפסוק שיש מצווה. מה אדוני אלוהיך שאין ממך כי אם נראה את אדוני אלוהיך? ולדבקה בו. מה זה ולדבקה בו? שואלים מחז"ל, איך אפשר לו לאדם להידבק בשכינה? הרי נאמר על השם אלוקיך אש אוכלהו, מה שייך? אלא ידעו לדבקה בו, ידבק במידותיו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. הוא מרחם, גם אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. מה הוא גומל חסדים? אף אתה גמול חסדים. כן, כן, תלמד מהמידות של השם ברוך. ועם מי השם עושה חסד, אתם יודעים? עם אלה שבכלל לא מגיע להם. יש אנשים שאני במקום הקדוש ברוך הוא, עוד לפני שהם נולדו, אני סוגר להם את האף. סוגר להם את האף, אל תנשום בכלל. כל שנייה שהוא נושם זה בא לתשחית מדאורייתא. אני אומר לכם, אנשים רעים וחטאים, את האף הייתי סוגר להם ברגע הראשון. אבל הוא השתבח שמו לעד, לא מחשבותינו מחשבותיו, ולא דרכינו דרכיו.
מעריך אפיו, ערך אפיים אף לרשעים, אמרו חז"ל. טוב הוא מטיב, טוב לטובים, מטיב לרשעים. הקדוש ברוך הוא טוב לכולם. בואו נלמד ממנו, בואו נעשה טוב גם למישהו שהוא לפעמים לא כל כך בסדר איתנו. בואו נעשה את זה. אני אמרתי, פורים, יש מצווה לעשות משלוח מנות. אבל איפה המצווה הכי גדולה משלוח מנות? שלח מנות למישהו שיש חייתו תקל. זה אני אשלח לו ציאנית, אני אשלח לו. על עכברים אני אשים לו. לא, לא, אשלח לו משלוח מנות. מה, אני פרייר? פרייר זה מילה של גרמנים. אתה לא תגיד פרייר, אתה יהודי נשמה שלי. אתה תשלח, שלח נא ביד תשלח. ואתה תראה מה יצא מזה. פה במקום הזה, במקום הקדוש הזה. שאני פה במקום הזה, רבותיי, מרגיש שהנשמה שלי מחוברת לפה, מרוב שאני שמתי פה את החיים שלי. היה פה יהודי, מיהוד, בטח הרבה מכירים אותו, קוראים לו אברהם חביב. הוא היה מגיע לפה לשיעורים במשך 10 שנים רצוף, לא היה זז, הכיסא שלו היה קבוע. וכשדיברתי על זה, אמרתי, חבר'ה, צריך לשלוח מנות למי שלא מסתדרים איתו, זה המשלוח האמיתי, ושילחו מנות לאין נכון לו. מישהו שאתה לא מסתדר, שלח. אברהם מרים את היד, זה היה בשיעור של האחות ככה לפני הדרשה. אמרו לי, הרב, אתה רציני? אמרתי לו מאוד, מה נראה לך שמספר בדיחות? אולי משה זוכר את זה. אתה זוכר את זה, משה? בסתו. הנה, יש לכם עדות חיה. אז אני אמרתי לו, כן, בוודאי. אז הוא אומר לי, הרב, זה לא יכול להיות, יש לי גיסה, אחות של אשתי, הם רבות כבר... אתה לא מבין, שנים הם ברוגז, לא מדברות, לא הולכות לזמחות אחד, הם חרבו דרבו קוראים לזה בעברית. אמרתי לו, יופי, אז יש לך משלוח מנות מהודר. אתם יודעים מה זה מזכיר? אני אומר, משלוח מנות מהודר? קראתי שהרב זילברשטיין מביא סיפור. היה איזה בן אדם אחד, היה איזה אביון, אני מרוד. אז אחד מספר לרב, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה אביון. מה זה אביון, סובל, מסכן. אז הוא אומר לו, רב, איפה הוא? תגיד לי, נדאג לו, נוציא אותו מאפלה לרוב. הוא אומר, מה פתאום, חס ושלום, כבוד הרב, אני שומר אותו לעצמי, לפורים, שיהיה לי אביון מהודר. הוא שומר אותו לפורים, יהיה לו אביון מהודר. אתם מבינים? הוא מחפש לעשות מצווה על חשבון ההוד. יהיה אני, עיקר שאני קיים מצווה, מה אכפת לי? אתה תמות בינתיים, עיקר שאני... אני אהיה למעלה. איי, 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 אמרתי לו, יש לך מצווה מהודרת, משלוח מנות, הכי טוב בארץ ישראל, מקום ראשון אתה הולך לקבל, עושים תחרות תחפושות, אחד קיבל זה, אתה הולך לקבל מקום ראשון. נראה לך אין מצב, מה פתאום, איך היא תגיב, בטח יתקלל אותנו. אמרתי לו, אברהם, שלח נביא, תשלח. אחר איך אני עושה את זה, חבל ששאלתי, אברהם, לשלוח, דבר עם אשתך, תשלחו ותגיד לנו יום שלישי הבא בשיעור, תספר מה היה. משה זוכר מה היה, שבוע לאחר מכן, הרב, אתה לא מאמין. מה קרה? שלחה לה משלוח מנות. היא קיבלה את זה לחיפה, היא גרה בחיפה, הם גרים פה ביהוד. כמעט התעלפה בדלת. אחותה, ברוגז איתה, שולחת לה משלוח מנות עם מכתב מבהיל. רבותיי, היא בכתה, היא התקשרה לאשתו של אברהם, ושתיהם בכו בטלפון, הוא אמר, חצי שעה שעה רק בוכות. ואחת בקשת סליחה מהשנייה, ואני אשמה, לא נכון, אני אשמה, ואני אשמה, ואני אשמה. אומר לי הרב, אחרי זה כל יום אני בא הביתה, אשתי בטלפון, כבר התחרתי שאנחנו משלוח מנות. כל יום היא מדבר איתה בטלפון, יהיו חברות כאלה, אתה לא מאמין. הוא סיפר את זה פה לפני כולם, אמרתי לו, אתם רואים? זה התורה, דרכיה, דרכי נועה, בכל נתיבותיה, שלום. זה לא תראו באף מקום, מה אחר יגיד לך? זאתי, שלח לה פצצה. מה זה תורה? מה זה תורה? לאן היא מובילה? שמישהו יגלה לכם את זה. הנה, ציון יושב פה ומחייך, אז הוא זוכר את מה שהיה עם יורם. לא יורם זה, אתה תשב בשקט, לא אתה. היה סיפור אחד, היה איזה יהודי אחד פה, לא משנה, קראו לו יורם. ציון בא מספר לי, אומר לי, הרב, יש בעיה. אמרתי לו, מה קרה? יש לי איזה אחד, הוא חמום מוח. הוא שהוא מאיים, הוא לא מאיים, הוא אף פעם לא מאיים. הוא עליו נאמר, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אשתו, הוא חושב שבא שהיא בוגדת בו, והוא החליט שהוא הולך לחסל אותה. אמרתי לו, מה? איך החליט שהיא בוגדת בו? הוא אומר, כל היום היא מדברת בשקט בטלפון, וכשהוא שואל אותה מה היא לא עונה לו, הוא החליט שמחר הוא הולך, זהו. אמרתי לו, תביא אותו לפה. תביא אותו לפה, מה תביא אותו? תביא אותו לפה. הוא בא לפה. אמרתי לו, מה קרה?
רב, בוגדת. אמרתי לו, איך החלטת? בית דין לא הורגים כל כך מהר, אתה החלטת שהיא בוגדת. אתה יודע מה היה, מה לא. מה, מדברת בשקט, ואני שואל אותה, והיא לא רוצה להגיד לי מי זה ומה זה. אין מצב, אנחנו ערבים בקטע הזה. אני מוסלמי בראש בדבר הזה. עשינו מוסלמי בראש, בוא תתגייר. מה זה מוסלמי בראש עכשיו? אמרתי לו, תשמע. תשמע בקולי. לך תקנה לך זר פרחים. עם מכתב יפה. אתה היית צריך להיות איזה מבט, עושה לי. זר פרחים? על הקבר אני אשים לה. פרחים? אני אחנוק אותה. אמרתי לו, תקשיב לי, תעשה מה אני אומר לך ותגיד לי מה היה. תראה שאתה לא תאמין לתוצאות. זה בן אדם שלא שומע בכל אף אחד, אבל הוא רואה רב. הרב אני עושה. אבותיי, אתם לא מאמינים מה היה. ציון מחייך כי הוא זוכר מה היה שם. אבותיי, הסיפור היה מבהיל על מה אשתו דיברה בשקט באותו יום שהוא בא עם מזר פרחים, באותו יום שהוא רצה לחסל את אשתו. הוא נכנס הביתה וכל המשפחה שלו שמה ושרים לו היום יום הולדת, היום... מה היה כל הדיבורים בשקט? רצו לעשות לו הפתעה על היום הולדת שלו, אז הוא החליט שאשתו בוגדת בו. הוא בא לפה, הוא כמעט התעלף בבושה, מה הוא... היה הורג את אשתו לפני יום הולדת שלו, השם ירחם. סקינה אפילו דיומת, לא הייתה רואה. משוגע, מה אתה עושה? שמתם לב איזה מהירות, המוח שלנו רץ? היא בוגדת, לאן הלכת? איזה סרטים אתה חי? לא בוגדת ולא כלום, והכל בסדר. תראו איפה אנחנו, אתה רואה סרטים ואתה חי בסרטים. תפסיק כבר, נו, מה זה החשדות האלה? ומה המהירות של השפיטה הזאת? רבותיי, בדין עד שמוצאים בן אדם להורג, אתם יודעים איזה עבודה? ואנשים היום, סליחה, זה לא אתה. מה סליחה? הוא מת. טוב שיקום. מה העניינים איתך? תגיד לי בן אדם, אתה משוגע. מה איתנו? אחים יקרים, מה קורה איתנו? אני לא מצליח להבין, באמת אני אומר לכם, אני לא מצליח להבין. איבדנו את מעטה הרחמים, איבדנו את מעטה הבושה, איבדנו את מעטה החסד. בעל החסד קוראים לו פרייר, הביישן קוראים לו לפלף. תגידו, מה זה כל המילים האלה של הגויים? זה היהודי! זה היהודי! זה המציאות שלי! זה היופי שלי! בזה אני שונה מכל הגויים! 70 הם המלאכות ו-80 פלגשים, העלמות אין מספר אחת, יונה תתמתי, גוי אחד בארץ. היחידים בעולם! עם הנצח, העם המובחר, העם הרחמן והטוב זה היהודי. אז מה, אני מתבייש במה שאני? באים לפה עכשיו כל מיני אנשים, כל מיני גנצים, שמנצים, לא יודע מה, בלבלים את המוח, רוצים להפוך את העם הזה. למה רוצים להפוך אותנו? לגוי? אם אתם כל כך רוצים להיות גוי, לכו לאוגנדה. זה ארץ ישראל, אני לא מבין, זה ארץ מדינת היהודי, פה צריך לשמור הלכה, פה צריך לשמור שבת. מה אתם רוצים להפוך את המקום הזה? תגידו לי, לא הרסתם מספיק, תסתכלו לכל פינה, לא השארתם, כל חלקה טובה השמדתם כבר. אמרו לי שליברמן, הוא עמד להצטלם ליד מגילת אסתר. ככה אמרו לי, אני לא ראיתי. אני מתיר תחבורה בשבת. אני מתיר, אתה מתיר? גדול הדור, הוא מתיר. ליברמן מתיר. הרב עובדיה צריך טוב בצד, וליברמן מתיר. זה לא יומה כיסופה, זה... עוד מעט יוציאו שוט ליברמן. אמרתי, ליברמן זה ליבר, הוא צריך לפתוח בתחרות של סוכריות אולי. מה אתה עושה בממשלה בכלל, יא רוסי? תחזור לרוסיה. באת עד פה להחזיר את הימים של רוסיה להפחיד אותנו עם שבת? לך הביתה חזרה, תעשה סיבוב, יאללה, עוף לנו מהעיניים. באת עד פה לפבל לנו את המוח? כועל נפש, בושה וכלימה, אנשים ברוסיה, אנשים כמוך, אבא של אבא שלהם, מסר נפש, מת שם כדי לשמור שבת, ואתה באת עד פה להפריע? איך זה יכול להיות? החיים יקרים, כל אחד צריך לדעת. השבת לא למכירה. השבת לא למכירה, התפילין לא למכירה. היהדות שלנו והטהרה שלנו והמקוואות שלנו זה לא למכירה, לא ליברמן ולא גנץ ולא שמנץ ולא רב אלוף כזה ואלופי עשיו יש מלא. אנחנו לא מעניין אותנו מהשטויות האלה. השם אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה, היה, הווה ויהיה. זה האבא שלנו, יש לנו בורא עולם מעלינו. ימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, הלו, ועל ראשי שכינת אל, יש לי, על הראש שלי יש אלוקים, יש לי כיפה, אני תמיד זוכר שהוא בעל הבית. יבוא עוד אלף כמו ליברמן, ועוד אלף כמו הלפיד הזה, שצועק כל היום ועושה רעש. לא יעזור לכם שום דבר.
לא יעזור לכם שום דבר. אחרי מקרים, אני אומר לכם בפעם המי יודע כמה. היום יום שלישי, היו נכונים ליום השלישי עוד שבועיים. נראו לכם, כל מי שמצביע על מפלגה חילונית, אני לא מקנה בחיים שלו. לא מקנה בו. הוא יבוא לשמיים כל פתיחת חנות. אפילו חנות אחת רק פתחו. אני רוצה לראות גבר אחד שיצביע ויגיד לי, אני מוכן לקחת על עצמי עבירות שאחד פתח חנות בשבת. גבר אחד שירים את האצבע ויגיד לי שהוא מוכן שיהיה להיות שותף בנישואים אזרחיים. גבר אחד שירים את האצבע שלוש, יגידו שהוא מוכן ללכת אלה נגד אלה שיסגרו כל דבר שבקדושה ויפריעו לבחורי ישיבות ללמוד. אני רוצה לראות את הגבר הזה, מי שמגרד לו הגוף, שירים את האצבע ויגיד לי אני. אני רוצה לראות את אותו אחד שלא יגיד לי, הרב, אני מוכן לתת את הקול שלי ולבוא לעולם הבא ויגידו לי, הלו, אתה בנית מקוואות טהרה. הרב עובדיה אמר את זה במלוא פיו. אני מבטיח למי שיבוא לשמיים ושם פתק אחד שקוראים לו ש"ס, שם את זה בתוך הקלפי, יבוא לשמיים, אני מבטיח, יגידו לו, אתה בנית מקוואות. אתה בנית בתי כנסת, אתה חינכת ילדי ישראל לתורה. אתה לא נתת שיחללו שבתות, זה אתה. אתה תקבל שכר כבונה בית כנסת, כבונה בתי מדרשות. זה כל אחד צריך לדעת, החיים יקרים, זה בנפשנו. זה לא איזה משחק עכשיו של כבוד, זה או זה. יש אנשים בלבלים את המוח, אני שמעתי. מה, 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 מה ש"ס נתנו לי? אני אגיד להם שיבואו, ישטוף לך את הבית. מה הם צריכים לתת לך? לא הבנתי בדיוק. מה נתנו לך הליכוד? מה נתן לך מערך? מה זה בלבולי מוח האלה? רבותיי, לי יש את הרב עובדיה, בתוך העיניים שלי, בנשמה שלי, היה, הווה ויהיה, זה אבא שלי, נולדתי, גדלתי עליו ואמות עליו. כל חיי זה הוא, כל מה שאני יודע היום בתורה, כל מה שאני התקדמתי, מי שהרים אותי זה הוא, מי שהרים את כל גדולי ספרד זה הוא, כל מה שאתם רואים, כל התנועת התשובה היום זה הוא, אף אחד לא יכול לקחת על זה קרדיט, רק הרב עובדיה, דעו לכם, אין אחר, אני אומר לכם, זה פשוט, זה הוא, ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה, הכי מצחיק אותי, אתה שומע אנשים, סתם, עמך ברחוב, מה שעשה עשו בשבילי? יש לך אמונה? מה, אתה הולך בגלל שעושים בשבילך? מחר תקום בבוקר, תגיד, ואמין מה שהם משה עבדו, אז גם קצו אותו דבר. מה שהם עושה בשבילי? אני לא שומר שבת. תגיד, אתה בשנה? אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אני, שיש לי ישיבה, ואני צריך לקבל לכאורה משס דברים. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אני עומד ליד ארון קודש, ואני אומר את זה, סעדי במרומים. גם אם אני יודע שש"ס יבואו לי היום, יגידו, שמע, אתה בחיים לא נעזור לך, אני מבטיח לכם פה ליד ארון קודש, כל החיים אני אצביע ש"ס. לא ייתנו לי כלום וגם יפריעו לי, אני אצביע ש"ס, כי אני לא מצביע ש"ס לא בגלל דרעי, אלא בגלל אף אחד, בגלל הרב עובדיה, בגלל התורה. זה נקרא אמונה, לא בגלל טובת הנאה. אמונה! אמר, אני עושה. כמה צער היה לרב על הדבר הזה, כמה מסר נפש. אני אלך לפגוע ברב, האחרון בעולם שזה יקרה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אתה עכשיו איזה מלחמה על הבית, מלחמה על השבת, אתה בלבל לי את המוח, מה נתנו לי, מה הביאו לי, קודם כל נתנו לך הרבה, אתה לא יודע רק כמה. אתה לא יודע רק כמה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, כשלנו תהיה המעלה הזאת להיות בישנים רחמנים וגומלי חסדים. עם פתק אחד אפשר לגמול חסד עם כל הדור, עם כל תלמודי התורה, עם כל הנשים שיהיה להם מקווה ליד הבית. יש בקומות רבותיי שלנשים אין מקווה, תדעו לכם, אין מקווה. אין מקווה באזור שלה, והיא צריכה ללכת רחוק והיא מפחדת בלילה, זה חושך. והיא נמנעת מללכת למקווה והיא חיה באיסור קראת עם הבעל שלה, מי משלם על זה? הייתי פעם באור יהודה. היה שם כנס. דיבר שם, מלמני אחד, מלכיאל, מש"ס, אני חושב. הוא אמר, תקשיבו טוב. זה אז הרב עובדיה עליו שלום היה חי. אמר, הרב התקשר אליי, אומר לי, תשמע, אמרו לי שבחיפה באזור X אין מקווה קרוב לנשים לבית. הן נאלצות ללכת רחוק ויש כאלה שלא הולכות. צריך לעשות שם מקווה. שש בערב, בן אדם חזר מהעבודה, כולו מפורק. אמר לו, הרב עכשיו תיסע לחיפה, הוא גר בירושלים. עכשיו תיסע לחיפה! שמעת? מישהו יכול להגיד לרב עובדיה, לא, אני אסע מחר? אומר, עבר 10 דקות, רבותיי, אתם יודעים מה זה הרב עובדיה, יושב לומד, הוא לא זז. אחרי 10 דקות, אתה עוד בבית? הוא כמעט מת. הרב, עכשיו אני יוצא! אומר, אתם חושבים שלא נסעתי, באותו שנייה נסעתי. אשתי סיפרה לי שאחרי 5 דקות הוא צלצל עוד פעם לראות אם נסעתי. אתם לא מאמינים. נסעתי וראיתי את המקום וחזרתי. הרב אחרי יום מתקשר אליי, נו, מה עשיתם עם המקווה? אמרנו, הרב, זה ממשלה, אין לחכות. אומר, רבותיי, אחרי חודש המקווה התחיל להיבנות בגלל שהרב עובדיה ישב לי פה. אתם הבנתם מה זה גדולדו? הוא מרגיש כאילו לאשתו אין איפה לטבול. כן, הוא אבא של הדור. הוא מרגיש את הנשמה שלך. כואב לו שיהודי אחד חס ושלום פעם אחת יצטרך של ביקסור כרת, לא פעמיים. אחד, יהודי אחד, פעם אחת, אוי ואבוי, זה הרבה.
לזה קוראים גדולי דור, זה קוראים לזה צהילך בעקבי הצון, וריד גדח על משכנות הרועים, אלה רועי הצון, אלה מדברנה, דעמי מדברנה, דעומתי מנהיגים אמיתיים של דור. לא ליצני הדור, מנהיגי הדור. זה העבודה שלנו. אתה רואה בכנסת אנשים בלי טיפת כבוד עצמי, בלי בושה. אתה יכול לראות בכנסת, חברי כנסת הולכים מכות, ילדים בגן לא עושים ככה. איזה צעקות, איזה... אתה חושב שאתה נמצא שם במועדון של עבריינים? אתה לא מאמין! פעם מישהו שאל את חבר שלו, תגיד לי, מה המקום הכי קר בעולם? אנטארקטיקה, 60, 70 מעלות מתחת לאפס. אמר לו, מה פתאום? אמר לו, איזה איפה? אמר לו, בכנסת. אמר לו, למה? אמר שם 120 מתחת לאפס. הכי קר בעולם. רבותיי, זה מבהיל מה שנעשה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הבושה שלך תציל אותך בחיים שלך. הרחמים שלך יציל אותך בחיים שלך. הגמילות חסד שלך תציל אותך בחיים שלך. פעם תעזור למישהו, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו, אתה לא יודע איפה זה ייפול. אתה לא יודע לאן זה יגיע. עזרת לבן אדם פתאום יום אחד, הלו? פתאום אתה נפגש איתו במצב שאתה צריך. אומר, אני לא אשכח בחיים מה עשית לי, בוא אני אעזור לך. יא, מאיפה נפל זה? מה כבר עשיתי לו? אתה לא יודע, אין לך אדם שאין לו שערה, ואין לך דבר שאין לו מקום. כך מלמד התנא באבות, אתה יודע מי צריך לעזור לך פעם? פעם אחת, ויש גם הפוך. הזקת למישהו? תיזהר. יום אחד אתה תיפגש איתו, הנה זה, אני אקרא אותו, אני לא אשכח בחיים מה הוא עשה לי. כבר אומרת, שלושה תיזהר מהם מאוד. נוכרי, גוי, קטן ונחש. דמלכותיו אונהו קיימה, המלכות שלהם יושבת להם על האוזניים. היום הוא ילד, מחר הוא איש. הצקת לו שהוא היה קטן, ופתאום גדל, הוא נהיה ראש העיר, הוא נהיה לא יודע מה, פתאום הוא פגש אותך. אני אראה לך מה זה. עם מי שיחקת? גוי. היום הוא ילד קטן, מחר הוא פתאום נהיה איזה מושל, איזה סולטן, הוא יקרא אותך. בחיים שלך אל תזלזל באף אדם, גם אם הוא קטן. נחש, הוא קטן! הלו, נחש קטן? נחש קטן זה נחש ארסי, אל תצחק. כל אחד צריך לדעת, החיים גרים לא מזלזלים בכלום. לא מזלזלים לא בבני אדם, לא בבעלי חיים, לא בכל בריאה שברא השם יתברך. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו קיימים כאן בעולם הזה, אנחנו בנף של מקום, אנחנו חייבים להיות אור לגויים, להראות לכל העולם איך יהודי נראה. איזה ניסים השם עושה לנו, משתבח שם עולד. בזכות מה זה? בזכות הקולנוע? או בזכות הדיסקוטקים? טיל נופל על בית, אין שם אפילו ממד, בית ישן. 300 קילו טיל שהמכוניות בחוץ עפים. חור בבלון גז, רק עוד שנייה צריך בשביל שיתפוצץ. וכולם יוצאים הבית, עושים ככה. תינוק במיטה, רעפים עליו, מרימים, מוציאים אותו, עושה... מקחים אותו. איפה יש דברים כאלה, תגידו לי אתם. איפה? פגיעה ישירה. אתם יודעים מה זה פגיעה ישירה? זה להחריב. זה להחריב, זה להחריב, זה... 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 זה מטורף! יש לי אחד מהאנשים שבאים לי לישיבה, קוראים לו מזרחי, לא משנה. הוא מביא את הלחם לישיבה, השם ישמע אותו. בחמש וחצי בבוקר היה ברעננה, אומר לי הרב, עמדתי ברעננה, שמעתי את הבום בתוך האוזניים, אתה לא מבין, הייתי חרש. אתה לא מבין איזה פצצה, הוא אומר לי, בחיים שלא שמעתי דבר כזה. נהיה לי חור באוזניים, עד עכשיו מצפצף לי האוזניים. וזה מה שיצא משם, אנשים יוצאים, מתנערים, קצת שריטות. תגיד, אתם רציניים? בזכות מה זה נהיה? בזכות עוד יהודי ששומר שבת. עוד יהודי שיתאמץ להניח תפילין, עוד יהודי שיתאמץ בפורים לתת קצת יותר מהרגלו. אך כך נעשה, ככה עוד מתנות לאביונים. עוד יהודי שאמר, אני נותן משלוח מנות דווקא לזה שאני לא מסתדר איתו. כשאתה אומר, אופה, תראה את הבנים שלי. אתם באחדות? מי יכול ללחם בעולם? אין בעולם לא עם, לא אומה ולא לשון שיכולו להתעסק איתכם. גומלים חסד אחד עם השני, אף אחד יכול להתעסק איתנו. אף אחד בעולם לא יכול להתעסק עם העם הזה בנף של מקום. אז מה אנחנו, רבותיי? מה אנחנו? מה יש לנו בעולם הזה יותר מלעשות חסד, יותר מלדאוג לשני? שואל אתכם שאלה, מה ההרגשה הכי גדולה בעולם שממלאת אותך? כל אחד יודע את זה בתוך תוכו. עזרתי למישהו, אני הולך הביתה, אי אפשר להכיל את זה.
ישבת, אכלת לפה, שתית, לא יודע מה, אתה חוזר הביתה, בסדר, עושה איזה גרפס טוב, הולך לישון. בסדר, שוארמה עלתה לי, וואי וואי, צרבת, לפעמים יש לך תזכורת גם. הצרבת עושה לך דרישת שלום מהסטקייה. תביא, תביא מלפפון ירוק, עם הקליפה. מה, יש לי צרבת. כשעשית טובה למישהו, זה לא יוצא צרבת, אח שלי. כשעזרת למישהו בדרך, אתה מרגיש סיפוק. אשתך הלכה לישון בלילה, קרועה נפלה, והלכת וסידרת את הבית, ועשית כלים, שתפת. יש כאלה כאילו אמרת מילה גסה. אני אשתו? כבוד הרב, יש גבול, מה, אני לב לב? מה זה אשתו? תשים לי חצאית, כבוד הרב. קרים את אלה, מדברים שטויות. למה? לשטוף זה בושה? אני שוטף את הבית, אני עושה כלים, אני מוריד זבל. זבל בגימת ריה בעל, מי שלא יודע. אתם לא יודעים? תעשו חשבון ביחד איתי. אתם לא יודעים? זבל בגימת ריה בעל, תעשו איתי חשבון. גימת ריה קטנה, כמה זה בעל? ב' זה 6-2, עין זה 7, בלי אפסים, זה גימת ריה קטנה. כמה זה ביחד? 9, ועוד למד שזה 3, כמה זה? 12. כמה זה זבל? זין זה 7, ב' זה 2 זה 9, ועוד 3. בעל בגימת ריה זה ו... אח שלי, תרד לאיפה שאתה צריך להיות שם, אה? שים את זה ותלך לך לעבודה. בושה להוריד זבל? בושה לא להוריד זבל. תהיה, אשתך תיקח זבל, תגיד לסוזי. תהיה ג'נטלמן. בחיים אל תגיד בזבל, רק אני. שאל אתכם שאלה, תגידו לי אתם, זה יעשה לך כבוד בעיני אשתך או שיזלזל בך? למלך הבעל הזה, מלך, זה גבר. תראו לך את עצמכם אחד, תורידי את הזבל. קרים את אלה? בושה וכלימה לך, אתה ג'נטלמן, לך אתה קורא לעצמך גבר? שאל אותך בזמן שנפגשת איתך, מה היית אומר? זוזי, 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 רק אני. מה זה היה הפוזה הזאת לפני החתונה? למה אחרי החתונה בשנותו את טעמו לפני אבי מלך ויגרשהו ויילך? מה קרה? מה? למדת שטויות מאנשים שבלבלו לך את המוח? אתה גבר בבית, אתה מוריד זבל? זה הגבר, אשרי הגבר על צרוק עובר, כן, אני מוריד זבל בבית. הלוואי שאני אצליח להוריד את הזבל שלי גם כן קצת, שאני מוריד את הזבל להשפעה. מה קרה? בגאווה? תתבייש לך על זה, זה גאווה זה? זה זכות שאתה עושה חסד. שאת צריכה לסחוב? תעזור לה. יש נשים בהיריון, הבעלים שלהם לא עוזרים להם. אני אומר לכם, אנשים הזויים. מסכנות, סוחבות, בעל שלה לא יעזור לה. תעלי, תעלי, וואלה, את כמו סוסד. אומר לכם, פעם אמרתי למישהו, למה אתה עוזר? סליחה, הוא אומר לי, אתה יודע איזה סוסה היא? היא מרימה יותר טוב ממני, עזוב, תן לה להסתדר. את קלקל לי את האישה, הוא אומר לי. לזה אתם קוראים גבר? תסלחו לי, אני אומר לכם את האמת, זה סמרטוט, זה לא בן אדם. תתבייש לך, זה אשתך, גועל נפש. אני אומר לכם את האמת, זה בושה וכלימה. מה זה? שים יד, מה קרה? הוא לא אכפת לו, לא מעניין אותו, בא כמו פרוק, איפה האוכל? המגבת שלי מוכנה, הדלק דוד. תאמין לי, הייתי שם אותך בתוך הדוד, מבשל אותך בפנים, בדוד, מה אתה, מה אתה, תזיז את עצמך, תרגיש בן אדם. בוא נה, תהיה חלק מהנושא בבית. פעם מישהו בא לרב שח, עליו השלום. והיה בטוח שהרב שח יגיד לו להתגרש. הרב, אני לא יודע איך להגיד את זה לכבוד הרב, אבל המצב בבית שלי נורא ואיום. הוא לא אמר מה קרה. הוא לא, הרב, אשתי לא עושה כלים. לא עושה כלים. אשתי לא שוטפת. לא שוטפת. עכשיו הוא חכה לתשובה של הרב. מה הרב אומר? תעשה כלים ותשטוף. לא שמעתי הרב. אמרתי שאתם תהיה בעל חסד ואתה תעשה כלים ותשטוף. כן, הסתובב, והיה בטוח להגיד לו, תתגרש, תרביץ לה, מצקת בראש, לפחות איזה כפה, ככה, כף זכות אחת. לא היה, לא היה, הרב לא אמר את זה. הוא הסתובב אחרי הייתה כמו לדפק. הרב אמר לו לשטוף, שטוף. תעשה שלום בית, מה קרה? אני לא, אני באמת לא אוהב את זה, אני לא אוהב לספר על עצמי, אבל אני רוצה לומר לכם שאני בן פורת יוסף, יש לי שיהיו בריאים ילדים בבית, אני לא מגדל איגואנות, ולא נחשים, ולא כלבים, אחד כלב פג, ונוחר בלילה, מפריע לך לישון, אני לא מחזיק כלבים בבית, אני מגדל ילדים, דווקא בחרתי ילדים.
והייתי חוזר הביתה לפעמים פה אחרי שיעור ב-12 בלילה, ואני רואה את אשתי מרושקת עם הילדים, ואני רואה כלים בכיור ככה וכל הבית הפוך. חבר'ה, עד 1:30 בלילה, השם עדי, הייתי עושה כלים, שוטף את הבית, קם בבוקר, לא מאמין איך הבית נראה, אחרי שיעור מרוסק מיום שלם. בלי שום כחל וסרק, לא הרגשתי בזה, לא גאווה ולא כלום. הרגשתי חלק מהבית. וואי, מה? כל בסדר. כל בסדר. לעזור, מה קרה? מה, אני לא צריך לעזור. מה, בגלל שיש לי זקן אז אני פטור? גם לטייש יש זקן. אז מה, הוא לא עוזר לאשתו? אפילו הטייש עוזר לאשתו. אני לא מצליח להבין את הקשקושים האלה ואת הטיפשויות של הגאוות המטופשות האלה המדומות. הלו, בן אדם, לקחת אישה, התחייבת בכתובה, והאזון והפרנס והחלקל והסובר והחסה, יתר כי כלחת גוברין יהודאין, גבר יהודי, זה גבר. והסובר, הלו, הכל אני אסחוב אותך על הגב שלי. סוחב אותה על הגב שלו, דורך על הגב שלה אולי. לעזור, חסד! יש כאלה חושבים חסד, בבית לא עושים חסד. חסד זה עם השכנים. אישה, התחתנתי, איתך תעבדי! שמעת? אם לא תחזרי לאמא שלך. זה עז פנים מגיהנם, תדעו לכם, זה עזות פנים. דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מנחת. אתם יודעים מתי אתם מעריכים אישה? שאישה לא בבית. אשתך הלכה ללדת, עובר יום, איפה את? עובר יומיים, אני מתעלף. אתה רואה את הכלים עולים, מתנשקים עם התקרה. אתה רואה את הרצפה, אתה עושה ככה, אתה רואה זה האובי. הבגדים, אתה רואה על המכונה, על הזיס, הילדים מושכים אותך מפה, איפה את? פתאום אתה מעריך, אה? ואחרי שהיא באה, וואלה, הסתדרתי יופי בלעדייך, תחזרי לשם. שקרן רמאי. למה אתה מבלבל את המוח? לא, אני חייב לתת לה קונטרה, שתהיה לה שפיץ, שתבין שהיא לא תשב לי על הראש. זה לא נכון. אחים יקרים, זה לא נכון. זה לא חיים. זה לא ראה חיים עם האישה אשר אהבת. זה לראות בר מינן מוות. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אשתך זה חלק ממך, אשתו כגופו. אשתו כגופו זה הצלע שהשם יפריד ממך, עכשיו אנחנו אחד. אז אני, אם לא יהיה בשביל אשתי, מי יהיה בשבילה? תשמעו מילים של הסטייפלר, מפחיד. סטייפלר אומר, יש אישה שהיא אלמנה בר מינן, אז היא אלמנה! מה היא משלימה עם זה? היא אלמנה, הבעל שלה מת, הוא בהר הזיתים, שהוא בסגולה, לא משנה. אבל היא משלימה עם זה, בעלי מת. אבל יש אלמנה שבעלה חי. אומר הסטייפלר, זאת הכי מסכנה בעולם, היא חי, הבעלי חי, אבל אני אלמנה, הוא בחיים לא משתעניין ולא עוזר ולא אכפת לו ממני. זה אלמנה שבעלה חי. זה אלמנה הכי קשה שיש. לזה לא קוראים תורה. חז"ל אומרים, הוקירו לנישייכו כיחידת התעטרו. אתה רוצה להיות עשיר? תעריך את אשתך, תכבד אותה, תן לה, תפרגן לה, תן, תשחרר. דיינו שמגדלות את בנינו, מצילות אותנו מנחת. ומצילות אותנו מנחת. יש לך בבית, יש לך פת בסלו, יש לך אישה, יש לך מקום לשים את הראש בלילה, יש לך אינטרפוץ בקיר, אתה פותח, יש מים חמים, יש מגבת, יש לבנים להחליף. אתה עשיר, תלמד להעריך, אתה עשיר. הרי לפני שהתחתנת, כל הזמן באת לרב, הרב זיווג. זיווג, הרב, אפשר זיווג? הרב, אתה יכול לתת, יש כאלה באים אליי, הרב, אתה יכול לתת לי זיווג? כאילו יש לי בכיס זיווגים כך. מה זה אני אתן לך זיווג? תגיד, תברך אותי. הרב, אתה יכול לתת לי זיווג? שנייה. נגמר, נשמה. איזה שטויות האלה. תגיד, הרב, תברך אותי, הרב, תפלל עליי. אבל אתה רואה את הבן אדם כאילו, תן לי, אני זהו, עכשיו הוא רוצה. בוא, יאללה, בחוץ תעשה חופה והולכים הביתה. אתה יכול לתת לי זיווג, יש לך מלא תלמידות, בוא נצא החוצה, יאללה, נעשה איזה טקס, כמה בורקס, יאללה, שחו כולם הביתה. איי, כמה רצית להתחתן? לפני החתונה, איי, מתי נתחתן? ואחרי החתונה? די, אני כבר, אוי ואבוי, השם יצילנו. לא יודעים להעריך. וזה חז"ל אומרים, אז זה אני אסיים. חז"ל אומרים, אדם הראשון כפוי טובה היה. למה? השם נתן לך מתנה. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אני חושב שסיפרתי לכם את זה כבר הרבה פעמים. ואני אחזור על זה עוד פעם. הרבה פה, בתחילה, אני חושב שאפילו רובכם הכירו פה את מורי הררי. זוכר אותו חכם ציון, שהיה לו בית כנסת קטן ליד הישיבה של הרב טורצ'ין. אז אוהל יעקב קראו, אני חושב, לבית כנסת שלו. הוא חמי, הוא סבא של ימואל, אהרון. אז הוא, אותה אני רוצה להגיד לכם, זה היה בן אדם תימני בן 80. אני הייתי בן, כמה הייתי? 24?
הוא היה תופס לי את היד, לוחץ לי, הייתי צועק לשמיים, כמו ג'אבקה. הוא היה עושה לך ככה, היית עף עד למטה. אמר לי, אתם דור, אתם, אין לכם כוח. אריה, אני אומר לכם, אריה. השם יצילנו. אשתו נפטרה. נהייתה חולה. רבותיי, בן אדם אריה, שבוע אחרי זה מרוב צער שהוא לבד, הוא נפטר. לא טוב להיות האדם לבדו. חזל אומרים, או חברותה, או מיטותה. בלי מישהו בעולם, אתה בודד, אתה מת. מתי מעריכים את זה שזקנים? כי כשאתה צעיר, אתה מתרפרף כל היום, כשאתה זקן, אתה צריך אותה לידך. אבל, אלון, תדע לך, הגמרא אומרת שהאדם הראשון היה כפוי טובה, למה? ששאל אותו הקדוש ברוך הוא, אמינו את אשר אכל, שביטיח על בלתי אכול ממנו, אכלת? מה הוא ענה? האישה אשר נתת עימדי, יש בעיה שלך, למה הבאת לאישה? או, אתה כפוי טובה. הבאתי לך חברותה, שלא יהיה לך משעמם בעולם, שאין לך עם מי, ריח חיים עם האישה אשר אהבת, ואתה קורא לזה מוות? אתם מכירים את כל החכמולוגים האלה? שבחתונה מכירים את הכתובה, מצא אישה, מצא טוב, לא מצא עוד יותר טוב. תאר לך עכשיו, תבוא לאותך, תגיד לו, זה אינשאללה שלא תתחתן אף פעם. אתה מכיר לשאר אגרוף לעין. רק אתה מקלל. עכשיו אמרת. לא, בצחוק, בצחוק. אה, צחוק? אין צחוק. אחים יקרים, זה כפירה בטובתו של השם יתברך. אישה זה דבר טוב. בעל זה דבר טוב. משפחה זה דבר טוב. אבל מתי? שבת אחים גם יחד. באחדות, באהבה, בנתינה, בחסד אמיתי, לעזור לשני בשביל לעזור, לא בשביל שהוא יעזור לי. אתה לא עזרת לי? אני לא עוזר לך. אתה לא עזרת לי? אני לא עוזר... מה זה החשבונות האלה? זה הבן שלך, אבא של הילדים שלך. מה זה החשבונות? זה אשתך. כמה טובות אתה חייב לה, אתה יודע, בחיים שלך? אתה צריך להתרפס. כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, זה החיים שלנו. החיים האמיתיים זה חיי... יושר, חיי חסד, חיי נתינה, אתה הכי מושר בעולם, דרך, אתה הכי מושלם. שאתה שחק עם אינטריגות כל היום, הוא עשה לי, אני אעשה לו, אני אחזיר לו, חכה, הוא יסבול על זה. זהו, אתה מסכן, הראשון שסובל זה אתה. שחרר, שחרר, תהיה מרגוע, תהיה שמח, הכל טוב, מה עשו, מה לא עשו, הכל מאיתו יתברך, השם, הוא שלח אותם. הוא שלח אותם. ולכן, אחים יקרים, אני מסיים בזה ואומר לכם, אנחנו רוצים להינצל בעיתות הקשות האלה. תראו לכם, הדבר הכי גדול בעולם זה האחדות שלנו. זה האהבה שלנו, זה החסד שלנו, זה הנתינה שלנו, זה הבושה שיש לנו בפנים. תתבייש אחד מחברו. לדעת להקריב אחד למען השני. לדעת לוותר בשביל השני. זה לא בושה. זה רווח מלא. יהי רצון. שהקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. נזכה כולנו לגאולה שלמה. יציל אותנו הקדוש ברוך הוא מאויבינו, משונאינו לכל מבקשי רעתנו, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה. הקדוש ברוך הוא, אמרתי לכם, ביקשתי בקשה אחת, לא, מסכנים, החיילים שלנו עייפים, ריבונו של עולם, אין להם כוח. רוצים לנוח, איך הוא יתלהיב, חלכו באבק, וחס ושלום שכאלה שחוזר שלום ייפגע. ריבונו של עולם, היום בלילה, לא צריך מאוחר, היום בלילה. יש לך דימר בשמיים, סובב אותו בסולם ריכטר של רעידת אדמה על עזה על 15, ככה. וזהו, לא צריך יותר מדי, יכנסו בתוך האדמה, הם רוצים יום האדמה, נתן להם יום האדמה עמוק מאוד, ישחקו בפנים ג'ולות, יעשו שמח, ישחקו בחמאס, ישחקו במה שהם רוצים, בכל המשחקים, אבל מתחת לאדמה, וכאן יהיה שקט בעזרת השם דבר. הם קרעו ונפלו, איפה? נפלו שם, בתוך חוב, ואנחנו קמנו על האדמה, אבל התעודד, בעזרת השם דבר, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.